המטרה, נהיה מעוניינים לתאר תנועה של גוף, שהיא תנועה שהמסלול שלה הוא מסלול מעגלי, על גבי המישור XY. הוקטור R שווה ל-R קוסינוס אומגה T X כובע, ועוד R סינוס אומגה T Y כובע, מתאר בדיוק את התנועה שאנחנו מעוניינים. כלומר, תנועה מעגלית על גבי המישור XY. נבחן את הוקטור. בזמן T שווה ל-0, נציב קוסינוס 0 הוא 1, אז אנחנו מקבלים Rx כובע, וב-Y סינוס של 0 הוא 0, אנחנו לא מקבלים תרומה. בסך הכל אם נסרטט את הוקטור ב-T שווה ל-0, נקבל את הוקטור שהגודל שלו R, והוא בכיוון של X כובע, כלומר בציר X. אם נסתכל על גודל הוקטור בכל זמן שהוא, כלומר נרצה לקבל את הגודל, כמו גודל של כל וקטור אחר, זה החלק ה-X בריבוע ועוד החלק ה-Y בריבוע, שורש. משפט פיתגורס. יש לנו R בריבוע קוסינוס בריבוע של אומגה T, ועוד R בריבוע סינוס בריבוע של אומגה T. נוכל להוציא גורם משותף. כאשר ה-R בריבוע יצא מחוץ לשורש, הוא יהיה בעצם R. אז יש לנו R כפול שורש של קוסינוס בריבוע אומגה T ועוד סינוס בריבוע אומגה T. נזכר בזהויות הטריגונומטריות. קוסינוס בריבוע ועוד סינוס בריבוע הם בסך הכל שווים ל-1. וקיבלנו תוצאה מאוד חשובה. הוקטור R שנתנו בכל זמן וזמן, כלומר ללא תלות בזמן, הגודל של הוקטור הוא R גדול. נסתכל על זמן כלשהו, T. נסרטט את הוקטור. האורך שלו הוא פשוט R, היות והאורך של הוקטור בכל זמן הוא R, והרכיבים שלו, לפי הנוסחה, הם R סינוס אומגה T, החלק ה-Y, ו-R. קוסינוס אומגה T, החלק של ציר ה-X. ואם כך זה מתאים למשולש ישר זווית, היתר הוא R, R סינוס אומגה T, חלק של Y, R קוסינוס אומגה T, החלק של X, כאשר הזווית הזו היא הזווית אומגה T. כלומר, נוכל לקרוא לזווית הזו זווית תטא, והגודל שלה הוא אומגה T. יש לנו כאן בעצם גוף שנע בתנועה מעגלית, הרדיוס של התנועה הוא R גדול, רדיוס שלא משתנה, הגוף מתחיל מהזווית תטא שווה ל-0, ב-T שווה ל-0 ובתטא שווה ל-0, וככל שהזמן עובר, הזווית הולכת וגדלה. עד שהגוף מגיע לתטא שווה ל-2 פאי וממשיך הלאה והלאה והלאה. אומגה הוא בעצם קצב השינוי של הזווית. הוא המהירות הזוויתית. כלומר, עד כמה מהר הזווית משתנה. אנחנו יכולים לראות כאן משהו שדומה ל... מהירות כפול זמן שווה לדרך. היחידות של אומגה הן היחידות של תטא לחלק ליחידות של T. כלומר, היחידות של אומגה הן רדיאן חלקי שנייה. זו גם הסיבה שאומגה נקרא מהירות זוויתית. כלומר, משהו שמשתנה בזמן. רדיאן נזכור הוא גודל חסר ממדים מבחינה פיזיקלית. ולכן רדיאן חלקי שנייה יכול גם להיכתב כ-1 חלקי שנייה. למרות שרוב הזמן נקפיד לכתוב רדיאן חלקי שנייה כדי להיזכר במשמעות הפיזיקלית שלו, שאומרת עד כמה מהר משתנה הזווית. אם נסתכל על הוקטור R, R גדול הוא ביחידות של מטרים. ולכן אנחנו נצפה שבתוך הסינוס יהיה לנו גודל חסר ממדים או גודל חסר יחידות, על מנת שבסך הכל הגודל של הוקטור R יהיה גם הוא מטר. אז אם אומגה, המהירות הזוויתית, היא 1 חלקי שנייה, כפול T שהיחידות הן שנייה, אנחנו מקבלים בסך הכל שבתוך הסינוס ובתוך הקוסינוס יש לנו גודל שהוא חסר ממדים. כמה זמן נדרש לגוף לבצע הקפה שלמה? כמובן תלוי במהירות הזוויתית, תלוי באומגה. הקפה מלאה זה כאשר תטא שווה ל-2 פאי. ואם כך, 2 פאי שווה לאומגה כפול T, אז הזמן הנדרש להקפה מלאה הוא 2 פאי חלקי אומגה. זמן שנדרש להקפה מלאה
נקרא גם זמן מחזור, בדיוק כמו בסינוס וקוסינוס. נוכל לכתוב שזמן המחזור של הקפה מלאה הוא 2 פאי חלקי אומגה. קיבלנו עם כך שהווקטור R מתאר תנועה שהיא תנועה מעגלית, כלומר תנועה שהמסלול שלה הוא מעגל. הרדיוס של המעגל הוא R. קצב שינוי הזווית הוא פשוט אומגה. זמן המחזור הוא 2 פאי חלקי אומגה.